לעם ישראל אני אומר, תמשיכו. הכוח מתגלה. מתי הכוח מתגלה? שיש כאב. אחרי כאב יש רצון. אתה תראה דניאל מה יהיה במדינה הזו עוד שנתיים. פחות אחרי זה. אחרי איראן. איזה בום של כלכלה, איזה בום של בנייה, איזה בום של עשייה. עם ישראל זה אחד החומרים הכי חזקים בעולם. רק לראות את האהבה שיש פה אצל האנשים, את האחדות גורל. כל מה שאני עושה בתקשורת, אני מוסיף על זה גם תורה וחיזוק לעם ישראל לחיילים. אתה יודע, בקטעים שאני הכי שבור, אני אומר, אתה יודע, אתה שייך לעם של הגיבורים הזה. אנחנו עם של גיבורים. נכון שההנהגות שלנו קצת באיזה תסביך שאני כבש או חגב, או אני מבין. אנחנו העם והצאצאים של אלה שיצאו מהמשרפות. אנחנו העם של אלה שהתפעלו 2000 שנה בגלות ואנחנו באנו לארץ ישראל. אני לא הולך לפספס את זה. זו הסיבה שגם חזרתי בתשובה שאני יודע שלילדים שלי אם לא יהיה אמונה, לא יוכלו לחיות פה. עכשיו סיימתי לראיין שייך מוסלמי שאומר לי, אתם נס, אתם עם בין 4,000 שנה עם פאר שתוקפים אותו 7 זירות והוא קם לגורלו במלחמה נקייה. אנחנו לא שוחטים, אנחנו לא אונסים, אנחנו לא בוזזים. אנחנו רק רוצים מקום לחיות איתנו. היהדות לא רצתה שום דבר מזה.